שלום דוקטור קובייבה. שלום. ספר לנו בקצרה, מהי טרשת עורקים? טרשת עורקים, אתרוסקלרוזיס, הוא מצב שמאופיין בנוקשות של העורקים, ירידה בגמישות שלהם בעצם, וצירות שלהם עקב הפלק הטרשתית. כפי שציינתי בקליפים האחרים, מחקרים מסוימים הראו שאורח חיים שכולל כלכלת מזון שעשירה בשומן בעיקר רווי, או שומן במצב טרנס, עישון, חוסר פעילות גופנית, מובילים בעצם להתפתחות של טרשת עורקים. כפי שהסברתי, תזונה צריכה להתאים באופן אישי למטופל, ורק לאחר מכן יש לשלב את הטיפול בצמחים או בגורמי תזונה שונים. בקליפ הקודם סיפרת לנו על תזונה למניעת טרשת עורקים, וכעת אני שואלת אותך, אילו צמחים מסייעים למניעת התהליך הטרשתי בעורקים? אז ראשית ישנו את הצמח הקורקום שמכיל את האלקלואיד הפעיל קורקומין, שיש לו השפעות מאוד, נוגדות חמצון מאוד משמעותיות. ישנם מחקרים שמראים שבמחלה הנ"ל וגם במחלות סרטן שהן נדירות יותר בקרב התושבים ההודים, היות ובמאכלים שלהם ובמזון שלהם צורכים הרבה מאוד קורקום, ולכן כנראה ישנה ירידה במחלות האלה. הקורקומין מפחית את הצטברות תאי הדם הלבנים הנודדים אל הרובד הטרשתי, אל הפלק הטרשתי בעצם, וכך היות ותהליך של טרשת עורקים מעורב גם כן במנגנונים של דלקת, ולא רק של קולסטרול ששוקע שם עורקים. כמו כן אציין שהקורקומין הוא מווסת את המטאבוליזם של הקולסטרול בכבד, הוא מפחית את רמות ה-LDL קולסטרול, ה-Low Density Lipoprotein, אותו קולסטרול בעל צפיפות נמוכה, אותו קולסטרול שלמעשה שוקע מעורקים, מובל מהכבד לעורקים, מוריד את הנשא החלבוני הזה בעצם, הוא מפחית גם כן רמות חלבון אפוליפופרוטאין B, שבעצם הם מעידים על התפתחות של טרשת עורקים, ומצד שני הוא עשוי גם להגביר את רמות ה-HDL קולסטרול, הקולסטרול בעל צפיפות גבוהה, High Density Lipoprotein, שהוא בעצם נשא הקולסטרול שמנקה, מוביל את הקולסטרול מהעורקים אל הכבד, ובעצם כך מקטין את התגובה של טרשת עורקים. הנכם מוזמנים להתעדכן, להירשם לערוץ שלנו, לעשות לנו לייק ולשתף את החברים שלכם.